במסירות נפש, אז מה אם הוא מחשנות? איך שרבי נחמן אומר, הבן מלך, הבן מלך אמר לבת המלך, לא הבן מלך, הבן מלך הקיסר, אמר לה, אבל אביו לא מסכים, אבל אבא שלך לא מסכים שניפגש, כי הבן אדם רוצה במוחין, הבן מלך והבן הקיסר שם, הכוונה היא השכל של האדם, הבחור והבחורה, הכוונה השכלים, השני המוחין, השכל הקטן, השכל הגדול, מנסים להתחבר ולהביא דבורי. ואמר לה, אבל אביך לא מסכים, אבל אבא שלך לא מסכים שנראה אותו, אי אפשר לראות אותו. אמר לו, אף על פי כן, למרות שבורא עולם לא מוכן שאני אבין אותו, למרות שהוא צמצם את השכל האנושי שאני לא אבין אותו, אף על פי כן אני אבין אותו, אף על פי כן אני אבין אותו, ברצון אין סוף, רצון אין לו סיבה. אבל מה זאת אומרת? אבל אמר לך, אי אפשר להבין אותו, לא, רצון אין סוף, מבחינת קמץ, מעל הכל, אתה תבין אותו למרות הכל. אבל משה לא יראה נפולה, הוא פחד, אמר, רגע, אבל יש פה חוקיות, יש פה חוקיות. מה שהוא היה צריך לעשות בפועל זה להגיד שבפועל כשאני מדבר על משה, הכוונה היא כל אחד ואחד צריך ליישם את זה לעצמו, כי כל אחד ואחד הרי מנסה להבין את מה שהיה לפני כל מה שהיה. כל אחד ואחד בתוך תוכו רוצה להבין את הכל. מה שקורה שברגע שאדם מנסה להבין, הוא לא מצליח להבין. ומה זה נקרא לא מצליח להבין? פירושו שכל אחד ואחד מנסה לקבל את התורה, זאת אומרת, מנסה לעלות לשמיים, לקווים מה שהיה לפני הכל, ולא מצליח. אברהם אומר לו, אתה לא יכול, המלאכים אומרים לו, אתה לא יכול, מה זאת אומרת, איך אתה תבין אותנו, זה דבר מפוחד, אתה לא יכול להבין. ובן אדם צריך, קודם כל, תעשה משא ומתן, תגיד, רגע, אבל אתה כל יכול, נכון? אני רוצה לראות אותך בכל זאת, תעשה איזה טריק, תמצא איזה קומבינה. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד לבן אדם, תקשיב, אין אפשרות, כך גזרה חוכמתי, אין אפשרות שתראה אותי. לא הראני אדם בחי. וכאן הקדוש ברוך הוא בודק את האדם. הוא בודק אותו. כי אם האדם רציני, באמת ובאמת רוצה לראות את הבורא, זה המבחן. מה המבחן? כי אם משה באמת היה רוצה לראות את הבורא, באמת היה רוצה להיכנס לארץ ישראל, באמת היה רוצה עוד אין עדיין דרכך, להבין מפני מה צדיק ורע ורשע וטוב, לא. מה שהוא היה אומר לקדוש ברוך הוא שאמר לו, לא יראני אדם וחי, אמר לו, אין בעיה, אז אני מוכן למות ולראות אותך. כי בכל מקרה אין שום משמעות לחיים שלי אם אני לא רואה אותך. אם אני לא רואה אותך אין שום משמעות לחיים שלי. אבל משה לא אמר את זה. עכשיו, אם משה היה מוכן למות בשביל לראות את הבורא, היה נותן לו לראות אותו, ובמקרה גם היה נשאר בחיים. כי על ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה גם יכול למסור את נפשך, וגם נשאר בחיים, ואתה גם יכול להביא את הבורא, ואתה גם יכול לקבל את השכל שמעל השכל, וגם נשאר בחיים, וגם נשאר כאן, וכו' וכו'. כמו שרבי נחמן מרמז בתורה ה', בהקשר של עוד פעם של משה ושל ראש השנה, שם רבי נחמן אומר, על ידי שבן אדם סורק את כל השכל שלו עד הסוף, והאהבתה תשגה תמיד, בשביל הבורא הוא עושה דברים שנראים כמילד השטותא. מה זה נקרא מילד השטותא? כי בשכל האנושי אתה לא יכול להבין את הבורא. ולנסות להבין את הבורא זה נקרא מעל השכל האנושי, נגד השכל האנושי, ולעשות מילד השטותא, הכוונה היא להגיד, אני טיפש, אני רוצה להבין את הבורא למרות שאי אפשר להבין אותו. זה שיא הטיפשות. מה, אתה מנסה בכוח להבין? אמרו לך, אי אפשר להבין. מה אתה מנסה להבין? לא, אני טיפש, אני רוצה להבין בכל זאת. רבי נחמן אומר, אם אתה כל כך תרצה, על ידי זה זוכה להשיג את מה שמשה עצמו לא זוכה להשיג. מה שמשה בחייו, מה שהשכל לא יכול להבין, לא יכול להבין, אתה תבין את זה. רבי נחמן אומר, אתה יכול להבין את מה שמשה בחייו לא זוכה להבין. בכל מקרה הזה, משה בעצם הייתה יראה נפולה. הוא פחד מהחוקיות, החוקיות של השכל. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי. היינו שנתן השם יברך יצא לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות שהם מבחינת כיסא הכבוד. מה זה פרקטית? פרקטית זה אמר לו, תנסה לאחוז בכיסא כבודי, תנסה להבין את השורש של השכל. נכון שבשכל האנושי אי אפשר להבין, אבל תנסה להבין את המהות של השכל, תנסה להבין מה זה השכל האנושי, תנסה להבין את זה. אם תבין מה זה השכל האנושי, על ידי זה אתה תגלה שמצד האמת אתה כבר מבין. זאת אומרת, לאחוז בשורש הנשמות, הכוונה לנסות להבין מה המהות של השכל, מה זה השכל הזה, מה זה הלוגיקה הזאת שאיתה אי אפשר להבין את הבורא. מה זה הלוגיקה הזאת? מה זה חוקי הלוגיקה? מה? כי חוקי הלוגיקה הם המלאך שמתעלל באדם. הלוגיקה, השכל, היא המלאך שמתעלל באדם, שלוקח את הנשמה שלו ומתעלל, מושך, מותח אותו, מתעלל בו מצד לצד. בן אדם צריך לקשר את המלאך לשורשו, להגיד, רגע, אבל המלאך הזה הוא רק ביטוי של הבורא, למרות שהשכל שלי מצומצם. אבל אף על פי כן, אני יכול להבין את מה שהיה לפני, כי אני עשוי מהחומר של אין סוף בכבודו בעצמו כרגע.
ועל ידי שאדם אוחז בשורשי הנשמות, על ידי שהוא, על ידי שהוא מבין מה זה שורש הנשמות, מה זה שורש השכל, על ידי זה ממילא כל המלאכים מתבדלים בפניו. וזה מבחינת, ויהי בין השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם וכו'. ויהי בין ראשי תיבות ותקטיב ותיב במקום נאמן, שהוא מבחינת ממשלה, כמו שתרגם הנתן על זה הפסוק, והמננה המרקל מהימן משמש באתר קיים, היינו מבחינת ממשלה, אמר שיהיה קיום כנל, וזהו מבחינת הצלע, שהיא מבחינת חווה, אין כולך מבחינת כיסא הכבוד שרושה לשמות כנל, של זה יש לו כוח לעמוד בממשלה זו כנל. מה שרבי נחמן פה מסביר, שהצלע, איך נבראה חווה? חווה נבראה מאדם. הצלע זה בעצם בחינת חווה. ומה החיות, מה מחיה בעצם את בחינת חווה? מה בעצם מחיה? עכשיו, מה זה חווה? חווה זה הכוונה צמצום. השכל של האדם זה נקרא בחינת חווה. הרצון של האדם זה נקרא בחינת חווה. השכינה זה נקרא בחינת חווה. החלל הפנוי זה נקרא בחינת חווה. כיסא הכבוד זה נקרא בחינת חווה. שורשי הנשמות... יש פה הרבה בחינות חווה, שזה האמת בחינת חווה בבחינה נמוכה, ופה רבי נחמן מבאר, הצלע זה בחינת חווה בבחינת השורש דווקא. למה? כי חווה יש לה שתי בחינות. מצד אחד היא צמצום של אדם. חווה היא צמצום של אדם, היא נמוכה ממנו. מצד שני היא הייתה עם כל חי. אז מהפרספקטיבה של עם כל חי היא בכלל השורש. אז פה רבי נחמן דווקא מבאר שהצלע, למרות שזה בחינת חווה, רבי נחמן מלביש עליה את הבחינה של שורשי הנשמות. יש פה לכוחה שלה, הרי חווה זה בחינה נמוכה בכלל. נמוכה מבחינת אדם. למרות שרבי נחמן במקום אחר מבאר שבחינת חווה צריכה להיכלל בבחינת אדם. שזה אומר, בן אדם צריך להבין שהנפרדות זה בעצם שורשו באחדות. זה נקרא שבחינת חווה נכללת בבחינת אדם. שאדם בעצם מבין שהשכל זה בעצם רק צמצום של מעל השכל. כי אם השכל, אם בחינת חווה, השכל נפרד מבחינת אדם, שבן אדם באמת חושב שמה שהשכל אומר זה מוחלט, אז הוא סובל, הוא הולך לו נגד רצונו. אבל אם בן אדם מקשר את השכל למה שיש מעל השכל, שזה נקרא מקשר לבחינת חווה לבחינת אדם, שזה אומר שהוא בעצם מבין שהשכל זה רק צמצום של מה שיש מעליו, אז ממילא חווה היא בחינת אם כל חי, כי אז יש הולדה בנקל שזה בעצם בחינת חווה. נמשיך, וזהו אשר לקח מן האדם, היינו האדם העליון, כמו שכתוב, ועל הכיסא דמות כמראה אדם, והביאה אל האדם, היינו לאדם התחתון, של דזה יש לאדם, כוח לאדם התחתון, העוד ממשלה זו כנעה, וזה שאמר, כן, מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, יש שתי בחינות אדם, יש אדם העליון ויש אדם התחתון, אדם העליון, הכוונה הקדוש ברוך הוא, אדם, או מי שרוצה שיגיד שזה הנשמה שנכללת בקדוש ברוך הוא, זה לא משנה כל אחד שיגדיר את זה שהוא רוצה, אדם קדמון, לפני הבריאה, אחד עם הבורא וכו' וכו'. כי על הכיסא, דמות כמראה אדם, על הכיסא זה בעצם הבורא, מי יושב על הכיסא הכבוד, הקדוש ברוך הוא. והביאה אל האדם, זאת אומרת, אם אתה לוקח את הבחינה של הקדוש ברוך הוא ומביאה אל האדם התחתון, שזה בעצם מבחינת חווה, כי לקח מן האדם זה אדם העליון, והביאה אל האדם, הכוונה האדם התחתון, בעצם מבחינת חווה, על ידי זה יש לך בעצם כוח להתגבר על המלאכים. וזה שאמר רב עמרם חסידא אל המלאך, אנא ביסרא ואנת אש, ואנא עדיף עדיף המנח, כי לכאורה זה לא ברור. אמר לו, אני בשר ואתה אש ואני חזק ממך. רבי נחמן פה מבאר, ביסרא ראשי תיבות 60 דיבור בקרס אחד. דהיינו, בחינת שורשי הנשמות, שעל ידי זה יש לו כוח שיהיה ממשלה מלאכים מבחינת אנא עדיף המנח כנל. מה זאת אומרת? שבעצם רב עמרם בסיפור שאמר לו אנא ביסרא ואנת אש, מה השכל שמלובש בזה? הכוונה היא שעל ידי בחינת ביסרא אתה יכול להתגבר על האש, כי האש שורפת אותך. יש את האש ששורפת, שכל מי שמתקרב לנסות לראות את המלך הענב, כל מי שמנסה לראות את המלך הענב בסיפור על המלך הענב, מה קורה? הוא טובע. זה אותו בחינה של האש ששורפת אותך. יש אש שבצם לקרובים ושרפה אותה. אבל איך אתה יכול להתגבר על בחינת האש? איך אתה בעצם יכול? מה זה האש הזאת? האש הזאת זה בעצם השכל. המגבלה של השכל להבין דבר, זה בעצם האש. היא תגרום לך להשתגע, או תגרום לך, אני לא יודע מה תגרום לך. למרות שמצד אמת היא כבר גורמת, כן? שאנשים לא יחשבו שאם לא חוקרים את זה, את החלל הפנוי, אז הם נורמליים, כן? כי מצד האמת, כל זמן שבינם אין לו את השכל הנקנה, הוא לא נורמלי. כן?
כרגע, ברגע הזה, כל אחד ואחד בתת מודע שלו מנסה להבין מה זה הבורא. ככה זה עובד. כל אחד ואחד בהשתוקקות הפנימי שלו זה להבין מה מהות הבורא כדי להיכלל בו על ידי הידיעה שלו. וכל אחד ואחד ממש ברגע הזה יש אש שאוכלת אותו. אש פירושו אש השכל, המגבלה של השכל להבין מה זה הבורא אוכלת כל אחד ואחד. החוקיות של השכל אוכלת את האדם. וכל אחד ואחד כבר כרגע הוא בבחינת משוגע, וכבר כרגע הוא בבחינת אפיקורס, וכבר כרגע הוא בבחינת מת. והדרך להתגבר על זה זה על ידי בחינת בישראל, על ידי שישים ימים בכלס אחד, שזה בחינת שורשי הנשמות. זאת אומרת, על ידי שתחבר לעצמך לשורשי הנשמות, על ידי שתבין שכל אחד, שתבין שהיא מצד האמת, למרות שדבר מפוכו יש ועין זה נפרדים אף על פי כן הם אחד, על ידי זה אתה בעצם יכול להתגבר על בחינת המלאך.